רצון הטבח, אז נדאג שגזה תהיה פרשע אשורים שמח, נפוצץ לכם את השקר בחינם ואת הבית. תכירו זה חיל האוויר, הם באו לגבות את המחיר, כבר לא מקישים בגגות, היום אין עזרות. באנו במדים ולא באנו לשחק מנשיקות הנשקים, עד שאז אתם אחרים. יש שם טילים וג'נין במכת בכורות, יש הרבה מטרות.